אהרון והעיפרון הסגול, קרוקט ג'ונסון. ערב אחד ישב אהרון וחשב, ואחרי מחשבות רבות החליט לצאת לטיול לאור הירח. לא היה שום ירח בשמיים, ולאהרון היה צורך בירח בשביל הטיול לאור הירח, והיה לו צורך במשהו שאפשר ללכת עליו. הוא עשה שביל ארוך וישר כדי שלא ילך לאיבוד. אהרון יצא לדרך ולקח איתו את העיפרון הגדול הסגול, אבל השביל הארוך והישר בכלל לא הוביל אותו לשום מקום. לכן ירד אהרון מהשביל ועשה קיצור דרך בשדה אחד. בירח הלך אחריו. קיצור הדרך הוביל אותו ישר למקום שבו חשב אהרון צריך להיות יער. הוא לא רצה לטעות במעבה היער, לכן עשה יער קטן מאוד, שבו צמח רק עץ אחד. התברר שזה עץ תפוחים. התפוחים יהיו טעימים מאוד, חשב אהרון, כאשר יבשילו ויהיו אדומים. לכן העמיד מתחת לעץ דרקון מפחיד שישמור על התפוחים. זה היה דרקון מפחיד נורא. הוא הפחיד אפילו את אהרון, ואהרון נרתע ונסוג אחורנית. היד שהחזיק את העיפרון הסגול רעדה. פתאום הבין אהרון מה קורה, אבל עד שהבין כבר טבל בתוך גלים של אוקיינוס. הוא הגביע עצמו מעל הגלים, ראשו היה מלא מחשבות. ובין רגע טיפס ועלה לסירה קטנה ונאה. חיש קל הרים מפרס, והירח הפליג יחד איתו. הוא שט די הרבה זמן, ואחרי כן עשה לו יבשה, בלי שום קושי. הוא הטיל עוגן וירד אל החוף. שם עמד ותהה, היכן הוא נמצא? שפת הים הזכירה לו סעודת פיקניק, והמחשבה על פיקניק עוררה בו רעב גדול. אז פרס אהרון מפה וערך עליה סעודה פשוטה ויפה. פשטידות וזהו, רק פשטידות. אבל אהרון אהב 9 מיני פשטידות, לכן היו שם בדיוק 9 פשטידות. כאשר גמר אהרון לזלול, עדיין נשארו די הרבה מנות. כאב לו הלב, חבל לבזבז כל כך הרבה פשטידות נפלאות. לכן השאיר שם אהרון צבי אחד, רעב מאוד, וקיפוד אחד, זללן מאוד, שיאכלו את השאריות. והוא הלך משם. עכשיו חיפש גבעה שאפשר לטפס עליה, כדי לראות היכן הוא נמצא. אהרון ידע כי אם יטפס גבוה יותר, יוכל לראות למרחק רב יותר. לכן החליט להפוך את הגבעה להר. אם יטפס ממש לגובה, חשב, יוכל לראות את חלון חדר השינה שלו. הוא היה עייף והרגיש שהוא צריך לשכב לישון. הוא קיווה שיוכל לראות את חלון חדר השינה שלו מפסגת ההר. אבל כאשר הציץ למטה לעבר הצד השני, החליק ולהר הזה בכלל לא היה צד שני. הוא נפל ישר באוויר. אבל למזלו היה לו שכל והיה לו עיפרון סגול. הוא עשה כדור פורח ונאחז בו. ומתחת לכדור הפורח עשה סל כדי שיוכל לעמוד בתוכו. מן הבלון נשקף אליו נוף יפה מאוד, אבל הוא לא יכול לראות את החלון שלו. הוא לא יכול לראות אפילו בית. לכן עשה אהרון בית עם חלונות. הוא נחת עם הבלון על הדשא בחצר. החלון שלו לא היה בין כל החלונות. הוא ניסה לחשוב איפה צריך להיות החלון שלו. הוא עשה עוד כמה חלונות. הוא עשה בניין גדול מלא חלונות. הוא עשה המון בניינים מלאים חלונות. הוא עשה עיר שלמה מלאה חלונות. אבל החלון שלו לא היה בין כל החלונות. הוא פשוט לא ידע היכן החלון שלו. הוא החליט לשאול שוטר. השוטר הצביע בכיוון שבו רצה אהרון ללכת בין כה וכה. אבל אהרון אמר לו תודה רבה. והוא הלך הלאה עם הירח. הוא מאוד רצה להיות בחדר שלו ובמיטה שלו. ואז לפתע נזכר אהרון. הוא נזכר היכן נמצא חלון חדר השינה שלו, בלילות ירח. החלון נמצא תמיד מסביב לירח, בדיוק כמו מסגרת. ואז סידר לו אהרון את המיטה שלו. הוא נכנס למיטה ומשך אליו את השמיכה. העיפרון הסגול נפל על הרצפה, ועל אהרון נפלה תרדמת עמוקה.